מתי אתם קופצים לבקר שוב? מה, את כבר מתגעגעת? אנחנו רק אתמול היינו. נו מה, זה התפקיד שלי. אני מזמינה, מכינה אוכל, ואתם רק צריכים להגיע. אגב, ראיתי שאכלת מהחמין שלי. נכון, יצא מעולה? נו, ברור, אמא, אכלתי איזה 3 מנות. תגידי, מה נשאר לי בחיים האלה חוץ מקצת ליהנות מהחמין שלך? אוי, שנו, אתה סתם מגזים. הכל יהיה בסדר, אני בטוחה שילך לך טוב היום. אז מה זאת החברה הזאת? זה מקום טוב? איך קוראים למנהל שם? אני לא זוכר איך קוראים לו, אבל אני כן יכול להגיד לך שהבוס של הבוס של הבוס שלו זה האיש הכי עשיר בעולם. שלום. אני לרעיון עבודה אצל הרצל, את יודעת איפה הוא? קומה ראשונה, דלת שנייה מימין. תודה. תגידי, את יודעת איפה השירותים פה? טוב, אז בוא נתחיל. תספר לי קצת על עצמך. קוראים לי דן, אני מהנדס מכונות, ואני מאוד מאמין במכונות חשמליות. משהו לפני כמו 10 שנים ראיתי סרטון של אילון מאסק, מדבר על טסלה ועל ספייסקס, ואמרתי לעצמי, בשביל הבן אדם הזה אני רוצה לעבוד. נורית, רווקה, מאוד חרוצה, מאוד אחראית, יש שיגידו אפילו פרפקציוניסטית. הדבר היחידי שאני שונאת זה שמכריחים אותי לקחת ימי חופש בחגים. אלי פינקלמן, אני גר בהרצליה פיתוח, אני נשוי לאילנית, היא בעלת משרד פרסום. יש לנו 2 בנות, מאיה ובר, יש לנו כלב בשם רוקי ואוגר מקסים בשם קלארק. סיימתי בהצטיינות בטכניון כמובן, נסעתי מכונות בחשמל משולב. אני חושב שטסלה זה המקום שלי. כן? כן. תגיד לי משהו, ויש לך תחביבים? כן, אני בונה דגמים של מכוניות חשמליות כאלה. כן. קצת כמו ש... ובנסיעות אני אוהב לשמוע פודקאסטים. וואלה, איזה פודקאסטים? לא יודע, ראיונות בדרך כלל, כל מיני ראיונות עם אנשים מעניינים. עם אילון מאסק, למשל, סופר מעניין. כן. סופר מעניין. יפה, יפה. אני אוהבת לשבת בערב על הספה. נכין לי כוס קפה חם וטוב כזה. ואז לפתוח את המחשב ולעבור על המיילים. של העבודה. בטח. של מה? יש משהו נורא מצחיק בפרצוף שלך, אמרו לך את זה פעם? לא. משהו באף. תחביבים, סליחה, אני מתנצל שאני חורג. מוזיקה קלאסית, אני מאוד אוהב לשמוע. לשחק גולף, אני מצייר, מפסל. נחמד. כן. יפה מאוד. תראה, מהנדס טוב הוא מהנדס שיודע לתכנן מערכות ולהנדס, אבל הוא גם יודע לפרק ולהרכיב דברים. אתה יודע להשתמש בזה? בוא נראה. די פשוט, אני מאמין. זה יפני, נכון? אני עובד רק עם גרמנים. רק תשחררי את הניצה פה. או שפשוט, אני אולי קצת תפוקה במעבודה. נראה לי? נראה לי בסדר. אוקיי. טוב, אנחנו בחברה משתמשים הרבה בנוסחאות של פיטר פארקר. יצא לך להכיר? כן, כן. נשמע מוכר. כן, כן. הן ממש מוכרות בעולם לא משנה. כן, יצא לי להשתמש, כן. כמובן. כן.
במעשים זה רק פיטר פארקר. רק פיטר פארקר. כן, בטכניון. בכל זאת. מצטיין לא ידע על פיטר פארקר. מצחיק. לא רק הפרצוף, אתה גם בן אדם מצחיק. טוב, אז ה-HR שלנו יהיה איתך בקשר לגבי המשך התהליך. אוקיי. תודה רבה. תודה רבה. תודה. ביי. תפוס. תשמע, אחי, זה נוראי, הם פשוט, לא יודע, גם עשיתי להם את הקטע עם פיטר פארקר, כן. הם כולם נפלו שם. לא יודע, מה אני אגיד לך? תראה, מוני לא יאהב את זה, אבל באמת, אני מעדיף כאלו שהם חסרי ניסיון מאשר, אתה יודע, אנשים שאין להם אותנטיות, שאני רוצה לדעת שיש לי עם מי לעבוד. הנה, יש פה עוד מעמד. טוב, בסדר, אני אדבר איתך. ביי. ביי. כן, אפשר להיכנס. שימי, נכון? ספר לי קצת על עצמך. אוקיי. אני 6 שנים בתעשייה. עבדתי 2 באורפז תעשיות, פיתחתי שם מערכות הגנה מודולריות. ומשם המשכתי לחברה שנקראת KDF לייזרים. הייתי שם חלק מצוות שפיתח את שנייה, בוא, אל תספר לי מה עשית, ספר לי על עצמך. ספר לי מי אתה, ספר על עצמך. נשוי לגילה, אבא ל2 בנות, במקור מנתניה. ילדות רגילה כזה, אתה יודע. חברים, כדורגל, משחקים. אהבתי מאוד לשחק לגו בתור ילד. אני חושב שזאת הסיבה שבאמת בגללה הלכתי ללמוד הנדסת מכונות, אתה יודע. כל אתה יודע, התכנון, היצירתיות, החלקים, כל הדבר הזה, אני מאוד מאוד מתחבר לזה. גם כשעבדתי באורפז שוב אתה גולש לי לעבודה, ותראה, שימי, אני רואה פה בקורות חיים שלך שיש לך ניסיון יפה, אבל מצטער, אבל אנחנו מחפשים משהו קצת אחר. פה בטסלה אנחנו מעדיפים אנשים שלא רק המקצועיות שיש פה איזה סוג של חיבור שהוא גם אמון. משהו שכשפוגשים במטבח אפשר להרגיש בנוח איתו. אנחנו רוצים בחברה שלנו סוג של אנושי כללי, של אנשים שהם לא מקצוענים בתחום שלהם. חיבור כזה שהוא מעבר תשמע, אני מה זה מצטער, באמת, אני פשוט מהבוקר הבטן שלי, טוב, לא משנה, תודה על ההזדמנות בכל מקרה. חכה רגע, לאן אתה הולך? שב.
זה הדבר הכי אותנטי ששמעתי היום. את הנוסחאות של פיטר פארקר, אתה מכיר? פיטר פארקר? פיטר פארקר זה לא ספיידרמן? תראה, מהנדס טוב צריך לדעת לתכנן מערכות, אבל הוא גם צריך לדעת לפרק ולהרכיב וללכלך את הידיים. נו, אז איך היה? תספר לי. הלך טוב? אמא, אין כמו החמין שלך.